היי חברים, בואו אותנו לעשות אנבוקסינג. כן. למור היה יום הולדת. טוב, עכשיו שים בלוג. שאני מורידה אותך בימי שלישי. למור היה יום הולדת והם קנו לה, תראי. טלפון, מדבקות לטלפון, וגם מגן. למגן של הטלפון, ומכשיר אוזניות. מה את רוצה להתחיל לפתוח קודם? נראה לי את האוזניות. יעברו איזה כזה, יפה כזה. תסתכלו אותי. תסתכלו על זה ככה. זה עולה 7,000 שקל. מה את אומרת? עלה ב1,000 שקל? כן. למה? אמרו שזה 8,000. ממש לא. תראי לי. היא שילמה 4,000-6,000. וואי, זה מטורף, יהיה לך זה. יש לך פה גם, זה מתן. יש פה מתן. וגם את זה את יכולה לחבר לכל מיני דברים, לאייפד שלנו. זה סתם עובדו. סתם יודעת. ועכשיו, לחלק המטורף. תקרבי למצוא. שאני אעזור לך? אם רק עם זה. תן לי ציפורניים. גזרו לי את הציפורניים. זהו. יאללה, הפוך. לא, יש פה מדבקות בצדדים. נשים את השנה. תראי להם שאת פותחת. אבל יש פה גם מדבקות. טוב, זה לא. זרי. תראי להם. תראי גם בשלי. דקה, צריכה קודם להוריד את הנייר. בצדדים. לא. פה. הלו. עופרי, תצא לבחוץ. נראה שלא ייפול על הרצפה, עד אין המגן שלא יישבר. מה זה? אבל יש לך טלפון? לא. זה. מה זה? יש לי צריכה לשים את הקק, את צריכה לשמור את זה. למה? זה בשבילנו, של סים. אבל אין סים, זה סים דיגיטלי, הרי יעשה לה. וואלה, לי יש סים, אבל... כן, אבל כבר לא עושים סים. אפשר לקנות סים, אבל אין צורך. אין שם כלום, מה אתה יש שם מתן. איזה מתן? בסדר. היא קיבלה במתן. לא, זה זה המתן מתן של האוזניות. האוזניות. מור, אל תאבדי את החלקים האלה של האוזניות. כן. עכשיו זה הדבר האחר. אל תבוא. בוא נשים. שבת להטוח. צריך לצע ארוכה. לא, צריכה להטעין את זה. לא, בדרך כלל זה פעם... מה את עושה? לא, זה לא עושים כלום, תביא לי
זה לא קשור, זה לא כל כך. זה המתן. 20 מדבקות. פה הוא התחיל להתחיל לפשט. וואו, כל כך הרבה. אני אוהבת... אז אל תשימי את כולם, שיהיה לך מדי פעם להחליף. תבחרי מכל אחד כמה, כן, ואחרי זה תחזירי את זה לשקית, שאם יימאס לך, אז יהיה לך חדשים. וואי, איזה יפים יש פה. אני הולכת עם זה. אולי בהתחלה אני לא אעשה. אז לא, אז תחזירי לפה. פלאפל. זה חמוד, הכלב. נכון. איפה? וואו, תראי, הנה. נכון. והקקי. אני הולכת לשים את זה פתוח. את הקקי. ואת זה ואת זה. ואת זה. הכל יפה, זה ואת יפה. זה. ואת זה. ואת וגלידה, זה. את ואת זה. אוהבת. ואת זה. לא יודעת. מה יש פה? ביי. יד מפחידה ברוח